אחד היסודות הגדולים ביותר בעבודה הרוחנית של הדורות שלנו זה ההתקשרות עם הצדיק. כבר מתקופת הבעל שם טוב ושאר הצדיקים הם גילו ודיברו מאוד על החשיבות הגדולה. מדוע זה כל כך חשוב? מכיוון שהעולם הזה זה גן המבוכה, לשון הרמח"ל בספר מסילת ישרים. אנחנו הרבה פעמים מאוד נבוכים בעולם הזה. הכוונה, אנחנו לא יודעים בדיוק מה אנחנו צריכים לעשות, איך אנחנו צריכים להתנהג, מה הדרך שלנו. בסך הכל אנחנו רוצים את האמת, רוצים להתקרב לקדוש ברוך הוא, רוצים לתקן את עצמנו. אבל היצר הרע יש לו כוח גדול מאוד מאוד לבלבל. על זה כבר אמר הבעל שם טוב, שאחת העצות היסודיות והעיקריות ביותר בדורות שלנו זה העניין של ההתקשרות עם הצדיקים. על ידי שאדם מתקשר עם הצדיקים האמיתיים, על ידי זה האדם זוכה לברר את הדעת האמיתית. פירוש הדבר, אומר רבי נחמן, שההסתכלות האמיתית על העולם זה דרך המשקפיים של הצדיק. והצדיק, על ידי שאנחנו מתקשרים עם הצדיק, הצדיק נותן לנו את ההסתכלות האמיתית על העולם. ניתן דוגמה לדבר. אדם העליב אותנו, פגעו בנו. מצד הטבע שלנו, מצד הרגשות שלנו, אנחנו פגועים, אנחנו כועסים, אנחנו עצובים, הרבה פעמים אנחנו גם לא שותקים, אנחנו עונים. בא רבי נחמן ומלמד אותנו יסוד מאוד גדול. עיקר התשובה ותיקון האדם בעולם הזה ישמע ביזיונו ידום וישתוק. עד רבה. ושמעתי מהצדיקים שאמרו, כל אדם שמבזה אותך, אם יש לך כסף, תן לו, אתה חייב לו, הוא נתן לך כאלה טובות. הצדיק מלמד אותנו להסתכל על החיים שלנו, על העולם, במשקפיים חדשות. לכן, ככל שאנחנו זוכים ללמוד את התורה של הצדיק, על ידי זה אנחנו זוכים לתקן את הראייה שלנו. זה נקרא לתקן את הדעת שלנו, איך להסתכל על החיים שלנו, איך להסתכל על המציאות שלנו, וכן הלאה. ויש עוד מעלה גדולה מאוד בעניין של התקשרות עם הצדיק, אומר רבנו אריה הקדוש בספר שנקרא שער הגלגולים, אומר כשאדם זוכה להרגיש אהבה לצדיק, על ידי זה נשמת הצדיק מתעברת בו, ומאירה בו אור רוחני מאוד גדול, ועל ידי זה האדם זוכה שהנשמה האלוקית שלו עצמו תאיר באור גדול מכוח ההתקשרות והאהבה שלו לצדיק.